אז אני לירז, אני בת 28 ומתנהלת בכיסא גלגלים אמונה. רציתי לתת לכם כמה טיפים לשיחה הראשונה. אז קודם כל, חשוב שתיצרו לכם סביבה נוחה. תבחרו מקום, זמן שתוכלו לדבר בשקט, ולתת את תשומת הלב המלאה בלי הסחות דעת, כדי שאנשים לא יפריעו. שאלו את האדם אם נוח לו לדבר עכשיו, אם הוא פנוי, ואם לא, תדאמו איתו לזמן אחר. חשוב שתציינו איך הגעתם אליי, כדי שאמין לכם שהכוונות שלכם טובות. צריך לזכור שאנחנו לא מכירים, אין בינינו אמון, חיבור, וצריך להרגיש בנוח אחד עם השני. וכל זה במהירות ודרך הטלפון. עבור אנשים מסוימים זה יכול להיות קל, אבל לאנשים אחרים יידרש כמה שיחות להרגיש בנוח, להיפתח, לשתף. גלו זו בהבנה. אתם יכולים גם לומר בפירוש, בתחילת השיחה, אנחנו לא מכירים, אבל אני כאן כדי לעזור. ייקח זמן להכיר אחד את השני, זה בסדר. מומלץ לשריין לשיחה הראשונה כחצי שעה. זה יכול לקחת יותר, זה יכול לקחת פחות. יש למשל אנשים עם קושי בריכוז, שאחרי רבע שעה יגידו שזה מספיק להם. ויש אנשים מאוד בודדים שממש ירצו לדבר על כל הנושאים בפגישה הראשונה. מה שחשוב זה איכות השיחה ולא האורך. חשוב לתאם ציפיות כבר במהלך השיחה הראשונה על התפקיד שלך ועל המשך הקשר. הייתי רוצה לדעת למה לצפות. האם תיפגש איתי באופן קבוע? האם אתה זמני? מה התפקיד שלך? זה ייתן ביטחון בקשר והבנה לגבי רמת הפתיחות והאמון בינינו. יהיה מצוין אם בסוף השיחה תשלח לי לוואטסאפ או למייל את הפרטים שלך. בסיכום הדברים שדיברנו, לפעמים קשה לזכור את כל המידע, וכך גם אדע לחזור אליך אם יש לי שאלות.